אשליות עופר שהגיע לכאן ביחד עם שני הילדים שלו. קבלו בבקשה את עופר, את לידור ואת אסף. שלום לכולם, שלום לצופים בבית, שלום לילדים היקרים. המצאתי השבוע קסם ורציתי להראות אותו, להציג אותו בפניכם. יש לי כאן מים מאוד מאוד מיוחדים. אלו הם מים שלעולם לא נגמרים. אני יכול לשפוך אותם בתוך הקערה עד שהם מתרוקנים. אני נושף שוב מחדש והם מתמלאים. אלו גם בקבוקי היין שאמורים להימכר בחנויות, בקבוקים חדשים, אתם הראשונים שרואים אותם. והשבוע קיבלתי טלפון ממשטרת ישראל ואמרו לי שברח גנב מבית הסוהר שהוא מאוד אוהב קסמים והוא מאוד אוהב גם מים מיוחדים. לכן יש לי פחד שאולי במקרה הוא יוכל לראות את המים או לגנוב את הדברים האלו. לכן אם במקרה אני פונה לקהל בבית וגם לילדים, מה, יש גנב? איפה הגנב? באחורה? בואו נבדוק. אין לי מושג. יש באמת גנב? בואו נבדוק. אתם בטוחים שראיתם גנב? אולי נשפוך את המים? מאוד מוזר. מה, באמת יש גנב? ומה הוא עושה הגנב הזה? הוא גנב לי יין? אני חייב לבדוק את העניין הזה. יכול להיות שהוא גנב מכאן? לא הגיוני, כי אני רואה כאן יין. אולי הוא לקח מכאן? גם לא הגיוני, מאוד מאוד מפתיע. אבל מישהו במקרה, אולי באזור המגורים, אולי באזור בית הספר, רואה גנב, פשוט אני אתן את הכתובת שלי ותוכלו, אולי... מה, יש גנב? אני מרגיש כאן דברים, אולי אני מדמיין, יכול להיות ש... אני מרגיש דברים מוזרים קוראים. מה, יש כאן גנב אולי? והוא גנב לי גם יין? בואו נבדוק, ילדים יקרים. אולי הוא גנב לי מכאן? לא הגיוני, לא, אני רואה כאן. גם כאן אני רואה, ממש מפתיע. אמרו לי שהגנב, במקום לנהוג חלב, הוא פשוט שתה מים מאוד מיוחדים, הוא מאוד אוהב מים. אם במקרה, מישהו במקרה ראה גנב, זה הזמן לומר לנו, ילדים, גם הצופים בבית וגם... יש גנב? אולי... הנה הגנב! אני אתפוס אותו! אני אראה לו מה זה רגע! וואו, נתפס לי אגב ברגל, אבל אני מרגיש איזשהו טלפון עם רקט. כן, אני באמצע שידור. מהמשטרה. זה עופר, כן, אבל... תפסתם את הגנב, והוא החזיר את בקבוקי היין. כל הכבוד, אדון שוטר, רק פעם הבאה, אם אפשר לשמור על הגנב שלא יברח מבית הסוהר. תודה רבה, אדון שוטר. גבירותיי ורבותיי, איפה מחיאות כפיים למשטרת ישראל? כל הכבוד להם. ועכשיו אנחנו נזמין מתנדב מהקהל. מי רוצה? הנה מצאנו מתנדב מהקהל. מתנדבת. אולי פה יד בבקשה, גברתי. יש לנו מתנדבת מהקהל. זה נפלא, זה יהיה לי מעולה לספר הזיכרונות שלי, שיש לי כאן זיכרונות עם אומן על חושים מדהים. נעים מאוד, מה שמך שולמית? שולמית. נעים מאוד. שולמית, יש לי כאן כרטיסים, אני עומד לחשוף סוד מאוד גדול, גם לקהל בבית ולכולם, כיצד אני קורא מחשבות. יש לי דרך מדהימה לקרוא מחשבות. אז בואו נעביר את הכרטיסים. יש לי כאן כרטיסים, כל מיני תמונות, כפי שאתם רואים. בדיוק חשבתי על כרטיסים, אתה באמת קורא מחשבות, זה פשוט מדהים. אולי תוכלו לצרף את זה לספר הזיכרונות. כרטיסים מאוד מאוד מיוחדים, יש כאן ציורים שונים. יש לי רעיון. את יכולה לבחור, שולמית, איזה כרטיס שתרצי, אני מאוד ממליץ, בחירה חופשית. קחי מה שבא לך. בסדר. אני רואה שדי קלטת. אולי את רוצה לערבב את הכרטיסים? זה מספיק. מה שנעשה עכשיו, אנחנו נראה פשוט את כל הכרטיסים. את רוצה באמת, מי מערבב, את או אני? אני אערבב? אין שם בעיה, היא אמרה אני, לכן אני מערבב. נערבב את הכרטיסים. כל הכרטיסים נמצאים כאן, נכון? את יכולה לבדוק? מצוין. אנחנו נכסה את כל הכרטיסים, נכסה את כולם, ותחצי פשוט. זה פשוט מדהים, אתה באמת אומן. מה לעשות? תחצי בבקשה מלמעלה, אם את לקחת. קחי כמה כרטיסים שאת רוצה. לקחת את זה בידי. אם אפשר את הכרטיס אחרי שחצית, ותצמידי אותו אל הבטן, תערבבי את הכרטיס.
ולצד שני. בדיוק חשבתי לערבב לצד שני, זה מדהים. פשוט יש לך את זה בענק. ועכשיו אני אגלה את הסוד הגדול ביותר שלי, כיצד אני קורא מחשבות. יש לי כאן מראת קסמים אמיתית, שרכשתי אותה ממחשב קשיש לפני שנים רבות, ובעזרתה אני יכול לקרוא מחשבות. אני פשוט מתבונן במרכז המראה ורואה בדיוק מה אתם חושבים. יש לנו כאן קהל מקסים, ואני רואה שגם את מאוד מיוחדת, שולמית. זה נכון, זה נכון. וראיתי כאן משהו, ראיתי אריה במראה. ממש אריה. אני לא יודע מה איתכם, אני אהיה מאוד מופתע. אם אריה זה יהיה הכרטיס שבחרת. אני בשוק, אני בהלם, אני משתגעת. וואו. אני בדיוק בחרתי כרטיס של אריה. וואו, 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 וואו. אתה יודע שאני הייתי מאלפת אריות בעברי גם. זה חדש לי, שולמית. מה זאת אומרת? מדהים, מדהים. אתה פשוט היסטרי, תודה רבה לך. אתם מאמינים, אתם מאמינים. איפה מחיאות הכפיים לקוסם המדהים הזה? כמובן השפיות הנהדר הזה. פשוט מדהים. זהו עופר, ביחד עם שני ילדים שלנו. איפה אסף ולידור? אסף, בואו תיכנסו אלינו. אתה מופיע ביחד עם הילדים שלך. יש לי שאלה. איפה האמא בכל הסיפור הזה? האמא היא למעשה מאחורי הקלעים. היא זו שדואגת לשאר כל הדברים הטכניים, והיא גם דואגת שנאכל מדי פעם. זה חשוב לאכול. אז אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. זה היה מופע מקסים. תנו לי הגיע הזמן לג'יפה, אתה נגד כל המדינה.